היי לכולם, אני שון בלאיש, אני דוגמן בינלאומי וכוכב רשת. וגם זמר. בין היתר, נו. לוקה, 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 ביילנדו מילוקה. היי, אני שסי כהן, אני מגישה טלוויזיה בהפנים של המשרד החוץ בספרדית. והיום באנו לאשקלון לעשות חיים. התעוררנו הבוקר. היא קמה עם אנרגיות מטורפות שאני באמת לא יכול ל... מאיפה האנרגיות האלה על הבוקר? תגידי לי. תראו את הנוף שיש לנו. אהלן, בוקר טוב. שלום. חיים לחיים, איזה יום מהמם. המליצו לנו שחייב לפתוח את הבוקר עם הספה של המלון. אנחנו הגענו בלילה, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו ממוקמים, מה לעשות, לאן ללכת. התעוררתם באחת מרצועות החוף המדהימות של מדינת ישראל. אנחנו נמצאים ממש כאן על קו החוף, בחלק הצפוני. לרגלי המלון נמצאת הטיילת שמובילה בצפון עד שמורת הטבע בניצנים ובדרום עד המרינה החדשה והמושקעת. אז מה את ממליצה לנו לעשות? במרינה אפשר לסחור יכטות, יש מסעדות, בתי קפה, בטוחה שתהיה. אז תודה רבה. אנחנו הולכים לי לחדר בריחה, שאני בחיים לא הייתי בחדר בריחה ואני מה זה... תמיד רציתי לעשות, אז נראה לי הולך להיות מה זה כיף. אף פעם לא היית בבריחה? אף פעם לא הייתי בחדר בריחה. כשהגענו, באמת מרינה קיבלה את פנינו ככה די יפה. זה מתבטא בזה שהיא שמה לי אזיקים על היד אחרי איזשהו שלב. לצערכם, אתם הולכים להיות הקורבן הבא. אבל לשמחתכם, הקט עסוקה כרגע בהכנת הפולחן שלהם. זה לא נפתח ככה, אנחנו צריכים להוציא את זה. איכשהו. נורא חששתי, כי אני אף פעם לא עשיתי חדר בריחה. טוב, תקשיבי, אני בדרך כלל מצטער כבן אדם אינטליגנט, אני מרגיש עכשיו סופר מטומטם. כאן. שנייה, כדור פה משהו על הקיר. מה מפחיד ומעניין ומאתגר. טוב, יש פה חץ. היית פרטנר טוב? כן, ממש. היית עושה את זה איתי שוב? מה? מחר. טוב, אז אנחנו עכשיו בדרך למסעדה. האמת שלנו נורא כיף. לוקה, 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 לוקה. אחרייך. טוב, אז זה רן, ואני נכנס איתו עכשיו למטבח. אני סומך על האינטואיציה שלך, בוא נכין לה משהו מפנק. מנה של דג, ירקות כלואים. מה זה פה בעצם? פה יש לנו כרוף צלוי בשמן זית ופלפל שחור, דלורית, סלק אפוי. אנחנו נשים שמן זית על המחבת, לא יותר מדי, מעולה. מלח, קצת פלפל. ומספיק? עוד טיפה. בינתיים את הירקות אנחנו יכולים להכניס לתנור. זהו, אני מרגיש בבית, אני לא יודע מה איתך. המחבת זה כדי לעשות אותו קצת יותר קריספי והתנור יותר לבשל את ה... בדיוק. טוב, זה השלב שאנחנו מצלחתים. אני לוקח את האוכל, שם על הצלחת. מה זה שונה פה? ומה זה קרוב? שים את האוכל ושמים את הצלחת. פשוט יש קומפוזיציה. אתה רוצה שבן אדם יקבל את המנה וירגיש אח. לא רק לך חצי שעה. בינתיים אני גם יכולה לפניך אותך, אז עשיתי במיוחד קוקטיילים שאתה הכי אוהב. קמפני, בית הפרסיפלורה, בלימון. הלך לחיים, יפה שלי. ערוץ הטיולים, היכנסו לגודיז.tv